פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ראה שנת תשע"ו. הפרשה פותחת: ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. דורשי רשומות תמיד היו אומרים ששבת שלפני ראש חודש אלול היא פרשת ראה, או שפרשת ראה היא ראש חודש אלול, ולכן הראשי תיבות של המילה ראה זה ראה אלול הגיע, או בשבת קודש ראה אלול היום, ומצאו בכך רמז לעניין שפרשת ראה תמיד חלה לפני חודש אלול. הגמרא ביבמות יש דיון האם דורשים סמוכים בתורה או לא. אומרת הגמרא, גם למאן דאמר שלא דורש סמוכים, כולו עלמא מודו, אומרת הגמרא, שבחומש דברים כן דורשים סמוכים. וראיתי שמביאים בשם הישמח מוישה שאמר שדורשים לא רק את סמיכות הפסוקים אחד לשני אלא גם את סמיכות הפרשיות אחת לשנייה, ובסמיכות הפרשיות אחת לשנייה הפרשה הסמוכה לראה היא פרשת שופטים. לומר לנו ראה שופטים, תסתכל, אנחנו כבר מתקרבים לימי המשפט, מתקרבים לימי הדין. הכוונה היא שהחל מקריאת פרשת ראה נכנסים לימי הדין והרחמים. הייתי רוצה לעמוד ברשותכם על דברי הגאון מווילנה, על הפסוק הראשון בפרשה, ומזה להיכנס לכמה וכמה נושאים הקשורים לעבודת השם שלנו בימים הבאים עלינו לטובה. הגאון מווילנה מקשה כמה וכמה שאלות על הפסוק הראשון. דבר ראשון הוא שואל, למה כתוב ראה בלשון יחיד? למה לא ראו אנוכי נותן לפניכם היום? למה ראה לשון יחיד? אז מביאים תשובה בשם אחי המהר"ל, רבי חיים. אחי המהר"ל כותב שמכאן רמז לדרשנים, שגם אם יש אחד ששמע את השיעור, ראה בלשון יחיד, גם אם אחד שמע את השיעור, גם כן טוב. לפעמים אחד מגיע לדרשה, בסך הכל מחכים לו שם כמה אנשים, הוא אומר, מה, בשביל זה באתי? אומר, ראה, אומר, אחד הגיע, גם טוב, תהיה מבסוט. לפעמים אחד בא, יש דרשה, הוא מדבר בהתלהבות, יש שם רק אחד בבית הכנסת, ואז הוא אומר, למה רק אתה הגעת? אז הוא אומר, האמת היא, אני לא יודע, כי אני אמור לדבר אחריך. אז לכן גם אני הגעתי. אבל אדם לא צריך להישבר, גם אם בא אחד, לא צריך להיכנס למשבר, כי החזון איש, זכר צדיק לברכה, אמר פעם ליהודי אחד ששאל אותו, כבוד הרב, אני מוסר שיעור ברמת גן, היום מזג אוויר כל כך חורפי, שערה של גשמים בחוץ, לא מאמין שיבוא מישהו לשיעור. לא יבוא מישהו לשיעור, אומר, שווה ללכת, אני הולך 40 דקות עד שמה, עם אוטובוסים זה עוד יותר זמן. אמר לו החזון איש, בטוח אף אחד לא יבוא? אומר לו, לא אף אחד, אחד יבוא. אומר לו, מי זה האחד? הוא אומר, הגבאי, הוא אומר, הוא גר מעל הבית הכנסת, יש לו את המפתחות, הוא ודאי יבוא. אומר לו החזון איש, נו, מה השאלה? אחד בא, אז הוא אומר, בטח תלך, מה השאלה בכלל? אמר לו החזון איש, אמבולנס מגיע רק לפיגוע רב נפגעים? גם לפנות חולה אחד, גם כן באמבולנס. הוא אומר, מה, שיעור לבן אדם אחד? גם שיעור, נו, אז ודאי. אומר אחי המהר"ל, ראה, אנוכי, גם אם אחד יש, גם כן טוב, טוב. ברוך השם, אנחנו רוצים לעמוד על דברי הגאון מווילנה בסייעתא דשמיא, פותח בסדרה של שאלות וננסה בעזרת השם להבין את עיקרם של דברים. שאלה ראשונה הוא שואל, למה ראה? למה לא ראו? שאלה שנייה הוא אומר, למה לא אמר משה ראה השם נותן לפניכם? למה הוא אמר ראה אנוכי נותן לפניכם? שאלה נוספת הוא אומר, למה אומר ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה? למה נאמר לפניכם ולא לכם? מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה ולא טוב ורע?
או מוות, חיים ומוות. שאלה נוספת, הוא אומר, מה זה נותן בלשון הווה? אתה מדבר שהוא נתן בלשון עבר. נותתי לפניכם, כך צריך להיות. ושאלה אחרונה במקבץ, הוא שואל, למה נאמרה המילה היום? המילה היום לכאורה מיותרת. ראה אנוכי נותן לפניכם, ברכה, ברכה וכללה. מה זה היום, היום או אתמול, למה זה בדיוק משנה? שהפסוק ראה להדגיש, המילה היא היום. אומר הגאון מווילנה, אני אקרא את המילים שלו מילה במילה, רעיון קצר, בו פותח הגאון מווילנה ומסביר שפרשת ראה הפתיחה שלה עוסקת בענייני התשובה. כותב הגאון מווילנה, נאמר כאן ברכה וכללה ולא אמר טוב ורע או חיים ומוות, מפני שכאן אמר הקדוש ברוך הוא לישראל שישנם שני דרכים, דרך הטוב ודרך הרע, ויבחר לו את הדרך איזה שירצה. ושכר מצווה בהי על מלכה, וגם תשלום העבירה הוא בעיקר בגהנום. ממשיך הגאון מווילנה ואומר, ראה אנוכי נותן לפניכם, ולא אמר נתתי, ואם אמר נתתי, הווה אמינא שהבחירה לאדם ללך בדרך הטוב הוא בתחילת הבחירה, בתחילת דרכו, שם הוא בוחר. אבל אם בוחר לו בדרך הרע, אין לו תקנה. הייתי אומר שאם בוחר בדרך הרע, אין יותר תקנה. אף אם בירר לו אחר כך דרך הטוב, לכך אמר הכתוב נותן ולשון הווה, פירוש שאמר הקדוש ברוך הוא שכל ימיך עד תשלום ימיך יש לך ברירה, אפילו עד יום המיטה יש לך תקנה שיברור לו דרך הטוב, כמו שאנחנו אומרים, ועד יום אותו תחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו. ואם יאמר האדם, אומר הגאון מווילנה, מה תקנה יש לי? הייתי רשע עד הנה, עד עכשיו הייתי רשע, פתאום בגיל 70 החלטתי לחזור בתשובה. אם כך הוא אומר, אברור לי דרך הטוב, מה אעשה עם העבירות שעשיתי ואין לי תקנה? לכר אמר הכתוב, זה מה שכתוב בפסוק, הרי נוטה לכווניך היום, מה זה היום? הכוונה שבעל תשובה הרי הוא כקטן שנולד, רק שיעשה אחר כך תשובה וילך בדרך הטוב מכאן ולהבא. ואם יאמר, אומר הגאון מווילנה, מה אעשה עם היצר הרע? מה אני אעשה עם היצר רע שכל כך תקף אותי? כתב בתנת ואליהו שאם עשה אדם עבירה לא הסתער על העבירה בלבד, אלא הסתער שמזה העבירה עשה ליצר רע פתח שיוכל לפתות אותו שיעשה עבירות הרבה, שאם לא עשה עבירה לא על היצר כלל פתח לפתות אותו. לכך אמר הכתוב אנוכי פירוש אני אהיה עמך ואל תירא מן היצר הרע, כמאמר הגמרא יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום והקדוש ברוך הוא עוזרו, שנאמר צופה רשע לצדיק ומבקש עמיתו והשם לא יעזבנו בידו. מסיים הגאון מווילנה ואומר, ואם יאמר האדם, אם אחד קונה סחורה מחברו והמוכר אומר לו יהיה לך כך וכך מהסחורה, אעשה לך כך וכך, הוא מרצה לו המוכר בכל מיני תחבולות, אם אני רואה שהוא כל כך מנסה לפתות אותו, את הבן אדם, לקנות את הסחורה ולהגיד לו כמה זה טוב הסחורה, ופעם ופעם מדבר איתו אך פעם אחר פעם, יגיד תשמע, אם זה היה סחורה טובה הוא לא היה צריך לפתות אותי כל כך הרבה. כשאתה בא לשכנע בן אדם לקנות משהו טוב, מה אתה אומר לו? אתה רוצה תקנה, אתה לא רוצה לך הביתה, מחר יהיה 18 כמוך, לא, לא צריך, אל תקנה. אם אתה כל כך בטוח שהסחורה היא טובה, אתה לא צריך לפתות מישהו. אם אתה רואה שאתה חוזר על זה פעם אחר פעם, שהסחורה מצוינת ואין כמוה, ואתה מדבר על הסחורה מכל מקום, פירוש הדבר שיש איזה בעיה בסחורה. אומר הגאון מווילנה, ואם אתה רואה שהתורה כל כך הרבה מדברת על עניין התשובה, לבחור בדרך הטובה, אולי יש כאן איזושהי בעיה, לכך אמר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לפניכם היום ולא לכם, לפניכם אני לא מכריח אתכם. אם היה כתוב לכם, אני מניח את זה לכם, פירוש דבר שאני אומר לכם, תעשו את זה. אני מניח את זה לפניך, אתה רוצה תקיים, אתה לא רוצה אל תקיים. ואם יאמר האדם, אומר הגאון מווילנה, מילא אם הייתי גר בסביבה שכולם אנשים שומרי תורה ומצוות, אז אני יכול להתחבר. אבל מה אני יכול לעשות שכולם חילונים מסביבי, אף אחד לא דתי, איך אני יכול לחזור בתשובה? ואם יאמר האדם שזהו כל העולם צדיקים, אבל מה אם יבחר לי הדרך לבד, דרך הטוב, מה אני? לכך אמר הכתוב, ראה בלשון יחיד, ולא אמר ראו בלשון רבים, פירוש, ראה לפניך ואל תשגיח על העולם אם הם צדיקים. פירוש הדבר, אתה תקיים בעצמך, אתה תהיה צדיק, אל תסתכל על הסביבה. זה הביור של הגאון מווילנה, שכל הדרשה שלו הולכת על מה? רק על עניינים הקשורים לעניין התשובה. ראה הפרשה מדברת על עניין התשובה. באור החיים הקדוש, גם הוא שואל כמה וכמה משאלותיו של הגאון מווילנה.
ואומר האור החיים הקדוש, ראה אנוכי, משה רבינו דיבר על עצמו, תסתכלו עליי, ראה אנוכי הוא אמר, הוא לא אמר ראה השם, אלא ראה אנוכי אמר, הכוונה תסתכל עליי. מה משה רבינו שולח אותם להסתכל עליו? אז המביא האור החיים הקדוש דברים שכתוב במדרש תנחומה, אומר התנחומה, ראה אנוכי שבחרתי בטובה, ראה איך אני משונה מכל העולם. תסתכל אני איך שאני בחרתי בטוב, כמה אני משונה. מה היה משה רבינו משונה? המדרש לא מביא. אבל דעת זקני מבעלי התוספות אומר, במה אני משונה? אני משונה מכל העולם שנאמר, ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. אומר המדרש, אמר למשה, תראו כמה אני משונה. תראה, קרן אור פנים, והירו מגשת אליי. תראה, בחרתי בטובה, תראה איך אני נראה. זה הפירוש הראשון של האור החיים הקדוש, מקור הדברים אמרנו בדברי המדרש תנחומה. ממשיך האור החיים הקדוש ואומר, למה אמר ראה אנוכי? למה משה רבינו אומר להסתכל עליו? אומר האור החיים הקדוש, שכוונת משה רבינו הייתה להמאיס את ענייני העולם הזה ולרומם את ענייני העולם הבא. משה רבינו רצה להגיד לעם, רבותיי, בואו תתעסקו רק בעניינים רוחניים ותנטשו את העניינים הגשמיים. איך הוא יעשה את זה? כותב האור החיים הקדוש, אם המוכיח יהיה משולל מכל ענייני העולם הזה, לא יאמינו דבריו. אחד שמנותק מחיי העולם הזה, הוא אומר לך, תשמע, העולם הזה הבל הבלים. אומר, איפה אתה יודע שהוא הבל הבלים? ניסית? לא ניסית. אתה אומר למישהו, תשמע, איפה היית בקיץ? אומר, הייתי בשוויץ. אומר, עזוב אותך שוויץ, אין כמו בני ברק. אומר, זה נכון, אבל היית פעם אחד בשוויץ, שאתה אומר, אין כמו בני ברק. אתה היית בשוויץ, היית אומר, שמע, הייתי בשוויץ ואין כמו בני ברק, אני מבין. אבל אם לא היית שם, אז מה אתה אומר, אין כמו שוויץ? תהיה שם קודם. אתה לא יכול לדבר עם בן אדם, נגיד, זה לא שווה שום דבר, אם לא טעמת את זה. אומר האור החיים הקדוש, לכן אמר להם משה, אני הולך להביל את ענייני העולם הזה. איך אתה הולך להביל את ענייני העולם הזה? אתה צריך להיות אחד שהתנסה בזה. אמר משה רבינו, ראה אנוכי, תסתכלו עליי. הייתי מלך, הייתי גיבור, הייתי עשיר, כמו שהגמרא אומרת מסכת נדרים דף למדי, שהיו בו את כל המעלות האלה. אומר משה רבינו, הייתי עשיר, מפסולטן של לוחות הייתי עשיר יותר מכולכם. ואני אומר לכם, הכל אבל אבלים. מי יכול להגיד אבל אבלים? שלמה המלך יכול להגיד אבל אבלים. למה? כי היה לו עושר אגדי, היה לו הכל, יכול להגיד אבל אבלים. אומר האור החיים הקדוש, אם אני אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, ואני הולך להביל את ענייני העולם הזה, חייב להיות שמשה רבינו התנסה בכל הדברים האלה. לכן אמר להם, ראה אנוכי, אומר האור החיים הקדוש, לפי שנתנסה משה רבינו בכל ענייני העולם הזה, ולכן אמר להם שהעניינים האלה לא שווים שום דבר. עד כאן דבריו של האור החיים הקדוש, ביור נוסף, מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום. אני רוצה בעזרת השם ללכת לביאור נוסף, מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום, מה משה רבינו אומר לכולם להתבונן בו, ולהגיע לנקודה מאוד מעניינת. אנחנו ברוך השם היום נכנסנו לימים הנוראים. תפילת יום כיפור קטן, תפילת יום כיפור קטן בערב ראש חודש אלול, מהווה בעצם את הפתיחה של הימים הנוראים. מחר בעזרת השם זה כבר חפתת אב. חפתת אב זה היום שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וביום למד באב, שבת קודש, זה היום שבו משה רבינו עלה למרום לקבל את הלוחות האחרונות. חזר בחזרה ביום הכיפורים, ואלה כפי שחזל מביאים, רש"י מביא את הדברים, הימים האחרונים, 40 יום אחרונים, היו ימים שהיו ברצון. אנחנו נכנסים בעצם לימים שנקראים ימי רצון, שהקדוש ברוך הוא נתפייס לעם ישראל על חטא העגל, ובוודאי שהימים האלה הם ימים מרוממים מאוד, ימי רצון. אולי נדבר על זה פעם בעזרת השם בחודש אלול, מה המשמעות של ימי הרצון הללו. אבל נכנסנו לימי הרצון, הימים היפים ביותר בשנה, ואנחנו רוצים קצת בעזרת השם לדבר ולהרחיב על הנושא הזה של הימים הבאים עלינו לטובה. אנשים שבאמת חפצי התעוררות לתשובה, אנשים שחפצים להתעורר לתשובה, צריכים לדעת שאי אפשר ליפול על הימים הנוראים בלי הכנה מוקדמת. אדם הולך לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים על חיים,
הולך לבקש מהקדוש ברוך הוא מחילת עוונות, בלתי אפשרי להגיע לדרגה, בלתי אפשרי להגיע לדרגה רוחנית של התחברות לקדוש ברוך הוא בבקשת סליחה, אם אתה לא יודע מה אתה מבקש. אם אתה דופק על החזה ואומר אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, הבינו, הרשענו, זדנו, חמסנו, אם אתה לא יודע מה אתה אומר, אז מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה אומר לקדוש ברוך הוא טעינו, תיאתנו. מה אתה אומר? אתה יודע מה אתה מבין, מה אתה הולך להגיד? יש לך ברוך השם עכשיו, עד שיגיע הימים הנוראים, יש לך עוד 30 יום, תוציא את המחזור, תוציא את המפרשים, תוציא חיי אודום, יש היום ספרים שעוסקים בכל העוונות, תבין מה אתה אומר, הדברים יהיו מול עיניך, תראה מה אתה לא בסדר, אל תדפוק. אבל יש אנשים אומרים, תשמע, אני צריך להבין, הקדוש ברוך הוא צריך להבין. אני אומר את מה שאמרתי, הקדוש ברוך הוא צריך להבין, הוא צריך להבין, זה בסדר גמור. שמעתי שאמר בשם הבן איש חי, ויאמר השם סלחתי כדבריך, כמו שאתה מבקש כך אני סולח. אם אתה לא מבין על מה אתה מבקש, אז אני גם לא מבין מה נעלות לך. סלחתי כדבריך, אתה לא מבין על מה אתה מדבר, אז למה שאני אענה לך בכלל? לכן אני רוצה קצת לעמוד על הנקודות האלה, ואני רוצה לעמוד ברשותכם על נקודה מאוד מאוד מעניינת. האור החיים הקדוש, דווקא בפרשת בלק, על הפסוק שאומר בלעם, תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמוהו, אומר האור החיים הקדוש, שהוא פגש הרבה בעלי תשובה. הוא פגש הרבה בעלי תשובה, שהבעלי תשובה האלה, הם לא, כנראה עדיין לא חזרו בתשובה, אמרו לו שהם מוכנים לחזור בתשובה, אבל יש להם בקשה אחת, שמיד אחרי שהם חוזרים בתשובה, הם ימותו. זה הבקשה שלהם. אני אקרא את הדברים שלו בפנים. ראיתי רשעים שאמרו לי בפירוש, כי אם היו יודעים שיחזרו בתשובה ותכף ימותו, היו עושים כך. זאת אומרת, בן אדם אומר, הנה, עכשיו ראש חודש אלול, עוזב את הבית, משאיר שם את הפלאפון, מטשטש את העקבות, נוסע לעמוקה, נשאר אצל רבי יוחאי, רבי יונתן בן עוזיאל, עד מוצא יום כיפור. חוזר בתשובה, הולך כל היום התפילין, עם תלית, יושב ולומד שם כל היום, עושה שם תפילות, בעזרת השם מוצאי כיפור, גומר את תפילת ערבית, גומר ביום ההוא ישם אחד ושמו אחד, תהיה לנציאת נשמה. אני לא יכול להתמודד עם המושג הזה שאני חוזר לחיי יום יום עם היצר הרע. לא מתמודד עם זה. לא יכול. אז אם אני חוזר בתשובה, נוסע למקום, מתנתק מכולם, לא רואה אף אחד מול העיניי, ושם כשאני נמצא שם, אני דבוק בקדוש ברוך הוא, גמרתי, אני לא צריך לחזור לחיי החולין, אני מת, הכל בסדר גמור. אבל אם אני צריך לחזור בחזרה ולהתערות בתוך הציבור, להיכנס בחזרה, לחזור לעבודה, לחזור למשפחה, אני לא אחזיק מעמד. לא אחזיק מעמד. אמרו לו אותם רשעים, אין לנו בעיה, אנחנו מבינים שהדרך שלנו קלוקלת. אנחנו מבינים שצריכים לחזור, אבל אנחנו לא יכולים. לא יכולים. למה לא יכולים? בגלל המצב שלנו. אנחנו כולנו שקועים עמוק בתוך היצר הרע. לבוא בחזרה, לחזור בתשובה ולחזור לעבודה עם היצרים, לא יכולים. קח אותנו, אין שום בעיות. חוזרים בתשובה ומתים. מוכנים למות מתוך תשובה. אומר האור החיים הקדוש, למה הם לא יכולים? כי דבר מלך עליהם, מלך זקן וכסיל. היצר היושב עליהם, ומלך שיחזרו לעבודה, יש להם שוב בעיות, אנשים ילגלגו עליהם, הם יחזרו לעבודה אחרי החגים. איפה היית? הייתי בישיבה 40 יום. מה קרה? אתה לא נורמלי? מה קרה לך? אתה חסר לך בורג? מה קרה? אנשים יתחילו לצחוק עליהם, הם לא יעמדו בזה, לכן אומרים, אם אתה מוכן להבטיח לנו שאנחנו חוזרים בתשובה מתים, הכל הולך. טוב. למדנו שיש מושג כזה, שמלמד אותנו רחיים הקדוש, שאנשים מוכנים לחזור בתשובה, בתנאי שהם מתים אחרי זה. הדברים מפורשים בדברי מדרש. איפה נמצא המדרש? המדרש נמצא בפרשת תולדות. יהודי אחד שלא עליכם ולא על אף אחד מישראל, התייוון, נהיה יווני. בתקופת היוונים היו הרבה אנשים
שהתייוונו, באף אחד מהגלויות לא הייתה תופעה כזאת, רק אצל היוונים, התייוונו, ואחרי שהתייוונו, אותו בן אדם, קראו לו יקום, התייוון, ועלה לגדולה אצל היוונים. הוא היה אחיין של נשיא הסנהדרין. נשיא הסנהדרין היה רבי יוסי בן יועזר, איש צרידה, הוא היה ראש הסנהדרין, והאחיין שלו, הבן של אחותו, התייוון ועלה לגדולה. עלה לגדולה, לאט לאט, התרומם, והגיע למשרה מאוד בכירה אצל היוונים. היוונים מאוד העריכו אותו, קידמו אותו, שדרגו אותו. יום אחד תפסו את הדוד שלו, רבי יוסי בן יועזר, שעושה משהו שלא כפי שהיוונים רצו, וגזרו עליו עונש מוות. הוציאו אותו להריגה בשבת. שבת, הרכיבו אותו על סוס, בדרך לכיכר המרכזית של העיר, כדי להוציא אותו להורג. אחיין שלו, קוראים לו יקום, בא לקראתו כשהוא רכוב על סוס, בא לקראתו, מסתכל לדוד שלו שבעוד שעתיים יהיה תלוי על העץ, ואומר לו, תראה את הסוס שהרכיב אותך אלוהים שלך, ותראה את הסוס שהרכיב אותי אלוהים שלי. כביכול הוא בא ואומר לו, הנה תראה, הקדוש ברוך הוא, שאתה מאמין בו ודבק בו, תראה איפה שם אותך. אתה בעוד שעתיים על העץ, תראה אותי, עזבתי את הכל, הייתי יווני, תראה איפה אני נמצא, על סוס לבן, יש לי ארבע סוסים מלווים אותי, בן פורת יוסף, תראה את הסוס שלי, תראה את הסוס שלך. אמר לו הדוד שלו, אם כך למחיסיו, קל וחומר לעושה רצונו, אם כך הקדוש ברוך הוא משלם לך, שאתה מכעיס אותו, על מה הוא משלם לך? עד גיל 20 היית יהודי שומר תורה ומצוות. שמרת שבת, הנחת תפילין, בירכת ברכת המזון. שמרת מגיל 13-7 שנים. אז מגיע לך שכר. אז הקדוש ברוך הוא נותן לך עכשיו שכר. אתה תהיה שר במלכות יוון, יקחו אותך על סוס לבן. אם זה המושגים שלך, אתה מקבל את השכר כאן. אם ככה הוא אומר, למחיסיו, קל וחומר לעושה רצונו. חכה חכה, איזה שכר מגיע לעושה רצונו. אמר לו יקום, לדוד שלו רבי יוסי בן יועזר, כלום יש עושה רצונו יותר ממך? תגיד, יש מישהו שעושה רצונו יותר ממך? נשיא הסנהדרין, כל היום אתה דבוק בקדוש ברוך הוא. יש מישהו שעושה רצונו יותר ממך? אמר לו הדוד שלו, אם כך לעושה רצונו קל וחומר למחיסיו, אם כך לעושה רצונו פירוש הדבר, אם כך לעושה רצונו שהקדוש ברוך הוא למי שעושה רצונו, מעניש אותו על 2-3 עבירות שהוא עשה, כי אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. מעניש אותו פה על העבירות שהוא עשה. קל וחומר הוא אומר, למחיסיו, חכה חכה, מה מחכה לך? נכנסו בו הדברים, אומר המדרש, כמו ערס של נחש, ערס של לחנוע. נכנסו בו כערס של לחנוע, ואמר, זה לא הדרך. אני לא מתנהג כמו שצריך, אני רוצה לחזור בי. מה עשה? אומר המדרש, הלך וקיים בעצמו 4 מיטות בדין. עשה טכניקה עם עץ, עם אש, עשה טכניקה 4 מיטות בדין ומת. בשפה שלנו קוראים לזה מתאבד. מתאבד. זה מה שהוא עשה. מותר על פי הלכה לעשות את זה? אה? לא. מה? ואם זה חרטה, אז מותר לקפוץ מהגג? אה? לא, ואז מה? מותר לעשות? לא. אה? אסור לעשות. טוב. מה נעשה עם גמרא? שהגמרא מביאה במסכת גיטין. ש-200 בנים ו-200 בנות קפצו מתוך ספינה. נכון? למה? למה הם הרגו את עצמם? מותר לעשות את זה? מותר לעשות את זה? אבל הם עשו את זה. וחז"ל משבחים אותם על המעשה הזה. חז"ל משבחים אותם. כן? אז אני שואל את כבודו, אתה זוכר את הגמרא שקפצו 400 בנים ובנות? היה עליהם דברים רעים בגמרא או דברים טובים?
מה כתוב עליהם בגמרא? מבשן השיב, נכון? משבחים אותם. אז אם אתה אומר שכבודו אומר שאסור, אז מה משבחים אותם? פירוש הדבר שלא תמיד אסור. צריך לדעת מתי מותר, מתי אסור. יופי, מה? זה מה עתיד? לא רוצים להגיע למצב שיעביר אותם על חטא. על העבר? מי אמר לך שזה לעבר? אני חושב שזה על העתיד. אני לא חושב שזה לעבר. אתה יודע למה הוא קיים בעצמו ארבע מיטות בדין? כן, אבל למה הוא התאבד? למה הוא התאבד? מה הבעיה? עד עכשיו עבר עבירה, נכנס לבית הכנסת, חוזר בתשובה, אומר אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי. מה אמר הגאון מווילנה? ראה אנוכי נותן לפניכם היום, אל תתעסק עם העבר בכלל. היום כתינוק שנולד, מה אתה מתעסק עם העבר? אז בשביל מה הוא התאבד? התשובה פשוטה מאוד. הוא ידע שהוא לא יעמוד בזה. הוא לא יעמוד בזה. הוא לא יכול לעמוד בזה. אני בשר מלכות יוון, אני צריך לבוא לישיבת ממשלה ביום ראשון בבוקר. אני אבוא עם כיפה גדולה, עם ציציות בחוץ. היוונים לא ייתנו לזה לעבור. הוא אומר, אם כבר אז כבר. אם כבר אז כבר. אז אני כבר אכפר על מה שעשיתי. אבל בשביל מה הוא עשה את זה? יכול לחזור בתשובה. אז למה הוא עשה את זה? הוא ידע שהוא לא יעמוד בזה. שמה? לא, לא פתאום, אסור להתאבד, חס וחלילה. לא, אנחנו מדברים על אנשים שידעו, שאם הם לא יתאבדו, הם יעברו עבירות אחר כך, יעצו אותם לעבור עבירות. ידע יקום, שאם עכשיו הוא מחריד, שהוא חוזר בתשובה, היוונים יעצו אותו לעבור עבירות. יעצו אותו לחלל שבת. כדי לחסוך ממנו את זה, שהוא לא יצטרך לעבור עבירות, אמר, בוא נגמור עם זה. אני לא יעמוד בזה. אני לא יעמוד. כמו שהבנות קפצו כדי שלא יחתיאו אותם, אותו דבר גם הוא עשה, כדי שלא יחתיאו אותו. מותר, אסור, מחלוקת ראשונים, לא ניכנס לסוגיה. אבל זה המציאות. מה? אחרי שיחתיר אותו לעשות עבירות, הוא כבר לא יעמוד בסדר. הוא לא יעמוד, יגיד לו לא לחלל, יגיד... לא, זה מה שהוא עשה. הוא ידע שהוא לא יעמוד בזה, אז לכן הוא הלך... למה שאול קפץ על החרב שלו? שאול. שיבואו להרוג אותו, שיהרגו אותו, למה הוא קפץ? למה שאול קפץ על החרב שלו באמת? אותה שאלה, תגיד, שיגיעו להרוג אותו, יהרגו אותו. כן. נכון, אז הוא באמת התחתן אחרי זה, שהוא שמע את הדברים האלה, אין שום היתר. אין שום היתר בסדר, הוא צריך להביא אותם לעולם, זה בסדר גמור, אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו מדברים על אחד שיודע, שיודע שבאותו רגע שהוא חוזר בתשובה, באותו רגע שהוא מתגייר, יאנסו אותו לעשות עבירות, אומר, אני לא יעמוד בזה, אז בואו אני רוצה לגמור עם זה עכשיו. מחלוקת ראשונים, אם מותר לעשות את זה או לא. ברוך התורה דמנוי אלוהינו מלך אילום, שהכל נהיו בדברוי. מה? הוא לא יכול לברוח. לא הבנתי. מי יכול לברוח? אם הוא היה יכול לברוח, אני מתאר לעצמי שהוא היה עושה את זה. אם הוא היה יכול לעשות את זה, היה עושה. רבותה, אני רוצה להביא עוד גמרא. מה רבנו? למה הוא נדרש לארבע מיטות בדין? הוא לא נדרש, הוא עשה את זה בעצמו. כי הוא עבר עבירות של ארבע מיטות בדין. אז הוא אמר, אם כבר, אז אני אכפר על עצמי במה שאני מת. כל אדם שמוצא להורג אומרים לו להתוודות שיהיה מיטתי כפרתי. אז הוא כנראה ידע שהוא עבר על עבירה שיש בה הרג ויש בה חנק ויש בה סקילה ויש בה שריפה. אז הוא אמר, אם כבר אני עושה את זה, אז אני עושה את הכל ביחד, אני כבר אקיים בעצמי ארבע מיטות בדין. דרך אגב, יש אנשים שכותבים בצוואה שלהם שיעשו בהם ארבע מיטות בדין. בספר יסוד ושורש העבודה הוא כותב שיכין בתקתה בצוואה שלו שיקיימו בו ארבע מיטות בדין. אמנם זה לא ארבע מיטות בדין כי הוא מת כבר, אז זה לא שייך ארבע מיטות בדין, אבל שירימו אותו לגובה ויזרקו אותו על הרצפה, הוא ציווה בצבא כמה דברים. טוב. מה? אם יש בזה תועלת? אני אין לי מושג. היסוד ושורש עבודה כותב, אז כנראה שיש בזה תועלת. אין לי מושג. אני יכול רק לומר לך שהיה יהודי אחד, אני לא יודע אם מותר להגיד עליו כינויי גנאי,
אבל הוא כתב בצוואה שלו, הוא כתב שהוא מצווה שיקברו אותו קבורת חמור עם הפנים למטה. ככה הוא כתב בצוואה שלו. היות והוא עשה מעשים נוראים, הוא רוצה שהקבורת חמור תהווה כפרה. זהו, ככה הוא כתב בצוואה. באו לגאון רב מוישה פיינשטיין, הוא היה רב צעיר, אז הוא התמנה, ואמרו לו שבן אדם כתב כך בצוואה, והוא מצווה שלחפר על האבונות שלו, שיקברו אותו הפוך, קבורת חמור, לנו שיהיה תחיית המתים, במקום שיצא, ייכנס יותר עמוק. בקיצור, באו לרב מוישה פיינשטיין ואמרו לו, זה הצוואה, לקיים? יש מצווה לשמוע דברי האמת, לקיים או לא? אמר, מה פתאום? חס וחלילה. חס וחלילה, אין קבורה כזאת של יהודי, חס וחלילה. וקברו אותו קבורה רגילה, שכב על הגב, קבורה רגילה. חלף חודש מהקבורה, חודש, הגיעו פקחים מהקגב"ה עם צו שופט לפתוח את הקבר שלו. לפתוח את הקבר. מה קרה? בית משפט דורש לפתוח את הקבר. פתחו את הקבר. פתחו את הקבר לראות איך הוא קבור. אם הוא קבור על הגב או קבור על הבטן. שואל אותם, מה קרה? מה באתם לבדוק? אז הוא אומר, הוא כתב לנו מכתב, שהיות והיהודים שונאים אותו, כי הוא היה בקשר עם שלטונות הקומוניסטים, הם ינקמו בו ויקברו אותו הפוך עם הפנים למטה. ככה הם ינקמו בו. והוא כתב לקומוניסטים, הוא אמר, שתדעו לכם, אם יקברו אותי הפוך, תעשו נקמה ביהודים על זה מה שהם עשו לי. קיצר הם באו וראו שהוא קבור על הגב, הכל התפוגג. היהודי הזה כתב לחבר'ה קדיש, שהוא מקווה, הוא מצווה שיקברו אותו עם הפנים למטה, רק כדי להתנג, מה שנקרא, הפוך על הפוך. בקיצור, רק כדי להינקם ביהודים. טוב, אבותיי, בואו נראה עוד גמרא אחת. גמרא, הגמרא במסכת עבודה זרה, דף י' ח', מספרת שהוציאו את רבי חנינא בן תרדיון להריגה. הוציאו את רבי חנינא בן תרדיון, תפסו אותו, לומד תורה, עם ספר תורה, קרחו עליו. את ספר התורה שהוא עסק בו, קרחו עליו, אחרי שקרחו עליו את ספר התורה, הדליקו אש מלמטה, והוא נשרף. נשרף עם ספר התורה כרוך, אומרת הגמרא. אבל לפני שהתחילו לשרוף אותו, אומרת הגמרא, זה שהוציא אותו להורג, הביא ספוגים של צמר גפן עם מים קרים, ושם לו את זה על הלב. למה? כדי שיחזיק מעמד, שהרגליים שלו יישרפו, הרגליים יישרפו, אבל הלב יהיה חזק, כי לא יגיע אליו חום. אז הלב יהיה חזק, יחזיק מעמד, וככה הוא ימות לאט לאט. זה הייתה הרצון שלהם. אמרה לו הבת שלו, אבא, איך יכול להיות זו תורה וזו שכרה? אתה, רבי חנינא בן תרדיון, מקיל קהילות ברבים, אתה ככה מת עם ספר... אמר לה, אם הייתי מת לבד, היה קשה הדבר עליי. עכשיו שאני נשרף בספר תורה עם מי? מי שיבקש אלבונה של ספר תורה, הוא יבקש אלבוני. אמרו לו תלמידיו, רבי, מה אתה רואה? אמר להם, אני רואה גבילים נשרפים ואותיות פורחות באוויר. בעצם מה הם שאלו אותו? מה הם שואלים אותו, מה אתה רואה? הוא רואה מדורה, מה זה, מה הוא רואה? הם שאלו אותו, האם יש אופציה שאתה יוצא מהמצב הזה? זו השאלה, מה אתה רואה? במבט עיניך, אמר להם, גבילים נשרפים ואותיות פורחות באוויר. פירוש הדבר, הגוף שלי הרי הוא כגבילים, האותיות זה הנשמה, הגוף יישרף והנשמה תפרח. זהו, הבינו שהוא גומר. אמרו לו, רבי, אם אתה גומר, אז למה אתה נותן לזה להימשך כל כך הרבה זמן? אתה נשרף? אתם יודעים מה זה קביעה? נשרף. למה אתה נותן לזה כל כך הרבה זמן להימשך? אמר להם, מה אתם רוצים שאני אעשה? אמרו לו, פתח את הפה, ייכנס לך, בתוך הפה ייכנס לך אשן, תיחנק, תמות, לפחות לא תרגיש את האיסורים האלה. אמר להם, הקדוש ברוך הוא נתן לי נשמה, הוא נתן את הנשמה, הוא התלנה. עמד שם הממונה, זה ששרף אותו, אמר לו, דע לך, אם אני מוריד לך את התחבושות האלה, את הצמר גפן הספוג במים קרים, אני מוריד לך את זה, אתה תביא אותי לעולם הבא? אמר לו, כן. אמר לו, תשבע לי. נשבע לו רב חנינא בן תרדיון. הוריד את הספוגים, אומרת הגמרא, מעליבו ויצא נשמתו בטהרה. אותו קוסטינר, אותו אחד שהוציא אותו להורג, קפץ לתוך האש, אומרת הגמרא, ומת. גם הוא קפץ לאש.
יצא בת קול ואמרה, רב חנינה בן טרדיון וממונה שלו, מזומנים לחיי העולם הבא. בן פורת יוסף גוי, שהוציא אותו להורג, מקבל הזמנה לחיי העולם הבא. עד כאן דברי הגמרא. מה? אמר רבי, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו, אומרת הגמרא, בכמה שנים. מה? זה כל עולם הבא. כן. מה? יש עולם הבא גם לגויים שמקיימים שבע מצוות בני נוח. אבל יש גם לעשבים, יש גם עולם הבא. מה, מה? היית שם? מה? אבל להיות בו עשה את המעשה, זה הבטיח לו. הבטיח לו, הבטחה של רב חנינה בן טרדיון. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. הבטיח לו שיש לו עולם הבא, אז בשביל מה הוא קפץ? בשביל מה הוא קפץ? בשביל מה הוא קפץ? אם מבטיחים לו עולם הבא, יכול לחיות לו 30 שנה, לא? בשביל מה הוא קפץ? מה, מה? בסדר, אבל אני יכול לחיות פה 20 שנה ואחרי זה, תממש את הזכייה. יש לך כרטיס, יש לך מרבי חנינה בן טרדיון חתום עם שבועה, נשבע, מבטיח לך כרטיס כניסה. אז מה אתה קופץ? מה אתה קופץ? אז אני, מה? הוא לא, איפה כתוב? הוא גוי, איפה גוי יש תשובה? הוא גוי. גוי אין תשובה. גוי, גוי אין תשובה. אין תשובה אצל אומות, אצל אומות העולם. שמה? שבע מצוות נוח, אבל אין תשובה על זה. גוי שעבר על שבע מצוות נוח חייב מיתה. אין לחזור בתשובה. מה? יש לו עולם הבא? על השבע מצוות נוח שהוא שמר, יש לו עולם הבא? לא עולם הבא אצל היהודים. יש עולם הבא של שבע מצוות נוח. המשנה במסכת סנהדרין, פרק חלק, מונה את מי? הוא שער עולם הבא. השאלה היא מה יש לו למהר. יש לו למהר, קיבלת אישור כניסה לעולם הבא. יש לך כרטיס כניסה. לא קשור תשובה, גוי לא עושה תשובה, אין לגוי תשובה. יאסר אבו דרבו לא יכול לעשות תשובה. לא אבו עלה ולא אבו ירד. אין תשובה. תשובה זה מתנה שניתנת רק לעם ישראל. אין תשובה אצל אומות עולם, נדה, אין. השאלה מנינווה, זה השאלה. אז מה פתאום בנינווה שאתו? נשאיר את זה ליום כיפר, מה? שהוא לא? לא יקלקל. אז אני אגיד לכם, שאני ראיתי את הגמרא בפעם הראשונה, אמרתי לעצמי פשוט מאוד, למה הוא עשה את זה? כיוון שהוא תיאר לעצמו שזה מה שיעשו לו. למה? הוא קיבל הוראה, מה הוא קיבל הוראה? לשים לו? ספוגים. באותו רגע שהוא לא שם את הספוגים, אמר לו, מה? יבואו לבעל הבית, יגיד לו, שמע, הוריד לו את הספוגים, אתה, שזה ילך לאט, עשה לו את זה מהר. אומר, ככה? אני אשרוף אותך, חכה. ממה אני אתן לו ענה שהוא אשרוף אותי? הוא קפץ לבד. ככה אמרתי לעצמי, פשט. אבל ככה אני חשבתי, פשט. אני אומר, ככה, כשלמדתי את הגמרא, זה מה שהבנתי לעצמי. הלך, הוריד את הספוגים, אז לכן. אבל עכשיו יש פשט אחר לגמרי. אתה יודע למה הוא עשה את זה? הוא אמר פשוט מאוד. רבי חנינה בן טרדיון לא נתן לו חתימה אינסופית. אמר לו, במצב עכשיו, כמו שאתה עשה עכשיו במצב, עכשיו אתה לוקח איתך איתי. אבל אם אתה עכשיו תתחיל לעשות עבירות, אם אתה תתחיל לעבור על שבע מצוות בני נוח, אני לא אתן לך שום דבר. אמר אותו גוי, אני לא יודע מה אני אעשה. בוא נגמור עם זה עכשיו, איך אומרים? הוא עלה, אני אחריו במדרגות. אחריו. אני איתו ביחד. פירוש הדבר, יש מצב כזה שבן אדם אומר, אני לא יכול. הולך יקום, קופץ לתוך האש. הולך אותו קוסטינר, קופץ לתוך האש. רבותיי, אני רוצה בעזרת השם ללכת לנקודה אחת שאולי מזה יהיה לנו התעוררות עצומה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. ישנו ספר שנקרא ומקרבן לתורה. הספר הזה משיחותיו מאמריו של הרב הגאון רב ארנטויסיק, הרב הגאון הצדיק רב ארנטויסיק שליטה
המשגיח הרוחני של ישיבת אלכסנדר. יצא עכשיו ספר שלו, ימים הנוראים, חודש אלול. המאמר הראשון או השני, השלישי או הרביעי, הוא אומר על רעיון פשוט מרומם ומסגב. אני רוצה ממנו להגיע בסייעתא דשמיא לדבר נפלא. הוא מביא שאלה של הספר בית ישראל. בית ישראל, מחבר הספר הוא הרב של מטרסדורף בחוץ לארץ. בספר שלו הוא שואל שאלה, אני מביא את השאלה ככתבה וכלשונה, לא בדקתי, אז אני סומך על מה שהוא אומר. אני לא בדקתי, אני לא יכול להגיד לכם, אבל אם הוא אומר, אני סומך על הדברים שלו. הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. הטור מרבותינו הראשונים כמלאכים, בכל הספר שלו, מתחילתו ואור החיים עד החלק האחרון שלו, לא מביא מראה מקומות. אין מראה מקומות. אמרו חז"ל, אמרו חכמינו, איתה ברבותינו, אמרו הכל. רבותינו ז"ל, חז"ל, הכל הוא מביא. כתובת עם תיבת דואר אין. הוא לא אומר, הגמרא במסכת תענית, אמר רב אסי, הגמרא זה אומר רבי יוחנן, אין שום דבר. אמרו רבותינו, שבור את הראש, תדע איפה זה. יש הרבה מרבותינו שכן מביאים, גמרא זאת, גמרא פלוני, אין בטור, הטור לא מביא כתובת. בכל מקום, הטור לא מביא כתובת, במקום אחד הטור מביא כתובת. פעם יחידה, הטור מביא כתובת. תו קוף פי א', תחילת הלכות הימים הנוראים. כותב הטור, תניא פרקי דרבי אליעזר, או, יש כתובת, פרקי דרבי אליעזר. ולא אומרים, אמרו רבותינו, יש כתובת, פרקי דרבי אליעזר, פרק מ"ו. בראש חודש אלול, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלה אליי ההרה. שאז עלה לקבל לוחות, והעבירו שופר במחנה, משה עלה להר. שלא ייתו עוד אחר עבודת כוכבים. והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר, שנאמר עלה אלוקים בתרועה, השם בכל שופר. לכך התקינו חז"ל, שיהיו תוקעים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה וכל החודש, כדי להזהיר ישראל שיעשו תשובה, שנאמר אם ייתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. ולכן נוהגים באשכנז לתקוע בכל בוקר וערב אחר התפילה, ויש מי שמרבים מרבים לומר סליחות מראש חודש אלול ואילך, וכל המוסיף לבקש רחמים זכותו לו. עד כאן לשון הטור. שואל הספר בית ישראל שאלה מאוד יפה, מה קרה שהטור חרג מגדרו ומביא כתובת, תניא פרקי דרבי אליעזר? למה הוא לא אומר, אמרו חכמינו, אמרו רבותינו, מביא כתובת? שאלה יפה. אתה מחפש בטור בכמה מקומות, אתה רואה שהוא מביא, אמרו רבותינו, בהלכות ברכת אשר יצר, הוא מביא איתה במדרש, הוא לא מביא את המקור של המדרש, איתה במדרש. בקריאת קורבן התמיד, הוא גם כן אומר אותו דבר, איתה במדרש, זו גמרא במסכת תענית דף כ"ז שצריך לומר קורבן התמיד. הוא לא מביא, אמרו רבותינו, איתה במדרש, אין כתובת. פה פתאום הוא מביא כתובת. שאלת הספר בית ישראל. שאלה נוספת, רבנו הקדוש במשנה הראשונה במסכת ברכות, רבנו הקדוש פותח את המשנה, מה הוא אומר? ממתי קוראים את שמה בערבית משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן? עד סוף השמועה הראשונה. דברי רבי אליעזר. חכמים אומרים עד חצות. הטור פותח את הלכות ראש השנה, פרקי דרבי אליעזר. רבנו הקדוש פותח את המשניות בממרה הראשונה רבי אליעזר. מה קרה? רבי אליעזר פותח את כל הכותרות, את המשניות, רבי אליעזר פותח. הלכות ראש השנה, רבי אליעזר פותח. מה קרה? שאלת הספר בית ישראל, הרב דה מטרסדורף. הוא עונה תשובה יפהפייה. רבותיי, למי שזוכר, דיברנו כבר בעבר. פרקי דרבי אליעזר, הספר האותנטי שחיבר אותו רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר הגדול, זה חיבור שלו. מדרש רבה זה ליקוטים, מדרש תנחומה זה של מדרש של רבי תנחומה, ילקוט שמעוני זה ליקוט. המדרש פרקי דרבי אליעזר זה שלו, אורגינל שלו. בפרקי דרבי אליעזר, שני הפרקים הראשונים, הוא כותב קורות חיים. קורות חיים. הוא לא מביא את כל קורות החיים שלו, הוא העלים חלק מהדברים שלו, מדרשים אחרים משלימים לנו את זה. יש מדרש בתחילת דברים, יש מדרשים בשיר השירים, יש מדרשים שמשלימים את התמונה, הוא העלים את עצמו.
מספר רבי לזר בן אורקנוס על עצמו, אני אומר את זה בשפה פשוטה מאוד, בשפה שלנו, רבי לזר בן אורקנוס נולד כילד שלא קלט כלום, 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 שום דבר לא, שום דבר לא קלט. לא קלט שום דבר, לא ידע שום דבר, לא לקרוא ולא לכתוב ולא הבין, ולא ידע לה, הייתה אומר לו משפט, אומר לו מילה, אחרי שנייה הוא שכח מה אמרת לו. זה לא אלצהיימר נאורים, שום דבר לא. לא זוכר כלום. בגיל 28 הוא מעיד על עצמו שהוא לא יודע ברכת המזון, הוא לא יודע קריאת שמע ולא יודע עמידה. המזל הוא שעל אבא שלו היה כסף, ואבא שלו לקח אברכים, שיעמדו איתו ביחד, גמר לאכול ארוחת בוקר, ישבו איתו רבע שעה וברכו אותו, אומרי, אליעזר, בבקשה, ברוך, ברוך, אתה, חזר מילה, מילה, ברוך השם, חזר משפט. יצא משירותים, בא אליו אברך, אמר, בוא תגיד, ברוך, ברוך, אתה, אשר, אלו, אשר, חזר מילה, מילה. הולך לקחת כוס מים, כוס מים, הוא לא יודע להגיד, אומר, בוא תגיד, ברוך, אתה, אשר הכל נהיה מדברו. רבותיי, כמה זמן צריך ללמד ילד כשהכל נהיה מדברו? לא קולט שום דבר, שום דבר! לא קריאה, לא כתיבה, לא דיבור, לא שום דבר, לא קולט שלום. כולם מתפעלים, רב פריידה 400 פעם. איזה 400 פעם? היום בערב סיפר לי מישהו, שהוא היה אצל הרב שטיימן, שליטה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ואריכות ימים. שאל אותו זה שאלה, והרב שטיימן לא רצה לענות לו. שאל אותו שאלה עוד פעם, אותה שאלה. הרב שטיימן לא עונה לו. פעם שלישית, הרב שטיימן לא עונה לו. הרב שטיימן רואה שהוא הולך לשאול עוד פעם, אז הוא אומר לו, נשאר לך רק עוד 397. הוא אומר, אתה רואה שאני לא רוצה לענות. אתה רוצה, אתה יכול לשאול עוד 397, תראה 400, תקלוט שאני לא רוצה לענות. ככה סיפר לי אברך היום בערב. בקיצור, למדים אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא קולט. בקיצור, אבא שלו החליט, אבא שלו החליט, שנגמר הסיפור, הוא אומר, זה לא ילך איתו שום דבר. לקח אותו, בגיל 28, אמר בוא בוא אל רבי אליעזר, בוא חמוד שלי. לקח אותו לשדה, לקח לו שור, רתם את זה למחרשה, ואמר לו, אתה לוחץ על המחרשה, עומד עליה, עושה דיו ומתחיל לחרוש. אבא שלו חוזר אחרי 5 שעות, מוצא אותו יושב על הרצפה, בוכה. בוכה? מה קרה חמוד שלי? אבא, אני רוצה ללמוד. אומר לו, מה קרה לך אתה? 28 שנים אנחנו כבר מנסים, לא הולך. עזוב אותך, אומר. מה קרה לך? אתה רואה, לא הולך. פיין. אבא שלו החליט שהסיבה שהוא בוכה זה לא בגלל שהוא רוצה ללמוד. האדמה שהוא נתן לו לחרוש, הייתה אדמה שהיה מלא שמר אבנים. צריך לחרוש אבנים, קשה לו ליד, שהוא מוציא את המחרשה, קשה לו. אמר, בוא, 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 אני אקח אותך למקום שהאדמה יותר רכה, הוא אומר, שם תפסיק לבכות. לקח את השור, העביר את זה לאדמה אחרת, אדמה רכה, אמר בוא, תעמוד פה, חוזר אחרי 5 שעות, יושב על אבן בוכה. חמוד שלי, מה קרה? אבא, אני רוצה ללמוד. רוצה ללמוד. אומר לו אבא שלו, מותק שלי, הוצאתי עליך כבר 1,000,000 שקל. 1,000,000 שקל כדי שתלמד משהו. אתה לא מבין שלא הולך? מה לעשות? נולדת דפוק, מה קרה? יש כאלה. יש מוסדות לכאלה, נו מה לעשות? מורים פרטיים לאשר יצר, מורים פרטיים לשהכל יהיה מדברו, מורים פרטיים לקריאת שמע, שמתי עליך 1,000,000 שקל, אני לא מתלונן, לא חסר כסף. אבל מה לעשות, אתה לא קולט, לא 400, לא 4,000 פעם. מה לעשות, אין, נגמר. לך תתחתן, הוא אומר לו. תקח אישה, אין בעיה, אני נותן דירה, הכל בסדר גמור. אני נותן לך דירה, מרכז בני ברק, 6 חדרים, הכל בסדר. קח דירה, תקנה, תחתן עם אישה, יוולדו לך ילדים, הם ילמדו, גמרנו, מה לעשות? אחד נולד סתום, מה לעשות? אמר לו, אבא, תודה רבה. אמר, ככה לא הולך. התחיל לבכות, וקיבל על עצמו תענית. תענית. 14 יום לא אכל. כנראה שבערב אכל, אבל בבוקר לא אכל. כל היום התענית. אחרי 14 יום, מספר רבי אליעזר בן אורקנוס, נגלה אליי אליהו הנביא זכור לטוב. ביקור בית. אליהו הנביא אחרי 14 ימי תענית, מגיע אליו. פוגש אותו בוכה. רבי אליעזר, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני רוצה ללמוד תורה. אני רוצה, גיל 28, אני רוצה ללמוד תורה. לא הולך לי. אבא שלי כבר רוצים 1,000,000 שקל. לא הולך, לא קולט. הוא שהכל ימל, לא קולט. אמר לו, אתה רוצה ללמוד תורה? אמר, כן. אומר, בוא, אומר, קח את הקיטבג שלך, קח את המזוודה. אז לא היה עם גלגלים, היה רק איזה תרמיל. קח את התרמיל, הוא אומר, בוא. תערוס את הכל,
צא לכביש הראשי, תעצור טרם, סע לירושלים, לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. כך אומר לו אליהו הנביא, הורס את החבילות, שם בתוך הבגדים, נוסע לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. ישיבת רבי יוחנן בן זכאי, נכנס ללובי, חדר חדרו של ראש הישיבה, דופק בדלת, כן, אומר רבי יוחנן, בבקשה, ייכנס. בבקשה, נכנס. מי כבודו? אומר, תלמיד, רוצה להתקבל. בבקשה, אומר. נכנס, אומר, אפשר לבחון אותך? למה לא? מה אתה יודע? כלום. האמת היא שכל יהודי בדור שלנו היה בא ליד רבי יוחנן בן זכאי, שואל אותו, מה אתה יודע? היה אומר לו, כלום. מול רבי יוחנן בן זכאי, אתה באמת לא יודע כלום. אמרו על הרב יוחנן בן זכאי שלא הניח מקרא, משנה, הלכות, אגדות, דברי תורה, דברי סופרים, משלות קופצים, משלות שואלים, דבר גדול, דבר... נו, לך תגיד לו, אתה יודע משהו. בשבילו שאתה יודע משהו, זה כלום. נו, כנראה שהוא היה רגיל לתשובות האלה. אומר לו, כלום, בכמה כלום? כמה, שס בבלי אתה יודע? זה גם כן כלום, אבל שס בבלי אתה... רבי, אני אומר לך כלום, זה כלום, אני לא... כלום! מה זה כלום? פרקי אבות יודע? פרקי אבות, אשר יצר לא יודע. איזה? לא יודע, אני אומר לך, לא יודע כלום. לא ברכת המזון, לא קריאת שמע, לא המילה, כלום! הוא אומר, תשמע, באמת? לא יודע. לא יודע כלום. דפוק עם אחריות ושירות, אומר. אין דפוק, אני אומר, דפוק, דפוק. מפורט. אומר, ככה אומר. אתה נשאר אצלי, אני אתה פרויקט אישי שלי. לא תלמיד, לא לוקח לך חונך מפרח, לא מפרחייה, אתה שלי. שלי! לקח אותו פרויקט אישי, אמר, אתה לא יוצא מפה, אז אתה לא יודע. ברכת המזון, עמידה, קריאת שמע. כמה שנים זה לקח? אף אחד לא יודע. לא ידוע. הוא לא כותב, אין מושג כמה. חלפה תקופה, ברוך השם. הוא מגיע לחדר אשר רבי יוחנן בן זכאי, אומר, רבי, הוא אומר, יש! היום אני נסתחתי גם קריאת שמע, גם עמידה, גם ברכת המזון. היום, אור השם, שמחה וססון. מתיישב על הכיסא, מתחיל לבכות. מה אתה בוחר? הוא שואל אותו. הוא אמר, רבי, אני רוצה ללמוד, ללמוד, ללמוד אשכרה, ממתי קוראים שמע בערבית? רוצה ללמוד! אמר לו, אין בעיה, מהיום מתחילים ללמוד. תלמדו מה כושר הספיגה של רבי אליעזר הגדול. אמר לו, לומדים שתי הלכות היום, יום ראשון. בשבוע הבא, יום ראשון הבא, יום ראשון הבא, אתה עושה מבחן על שתי הלכות. הצלחת, ממשיכים. ניסיתם פעם שתי הלכות בשבוע? ניסיתם פעם? אני יכול להעיד על עצמי שניסיתי, לא שתי הלכות ביום. נסעתי לצפון ברכבת, נסעתי לצפון, זה היה בחודש חשוון, שכחתי לקחת איתי ספר, שרתי את הספרים באוטו, שרתי את הרכב בחנייה, שכחתי לקחת, מיארתי לרכבת, נכנסתי, אמרתי, אוי, לקחתי איתי שתי ספרים, אמרתי, הלוך, אני גומר אחד, חזור את השני. אין ספרים! מה אני עושה? היום זה לא בעיה, יש פלאפון, אתה מתקשר לכל הלשון, אתה יכול לשמוע את עצמך מדבר, אין בעיה. אבל, היות ואני מכיר את עצמי, שאני לא אוהב לשמוע שיעורים, אז עזוב. אמרתי, יום, פטנט נפלא, יש מהר"ם מרוטנבורג. מהר"ם מרוטנבורג אומר, שאם אתה אומר, ותן טל ומטר לברכה 90 פעם, אתה אומר, מוריד הטל 90 פעם, אז אתה לא צריך אחרי זה, אם יש לך ספקות, אתה לא צריך לחזור. בעזרת השם, את חיפה, אני אומר, אתה גיבור למה שם חיים מתים, אתה רב לא שיעה, משיבור מוריד הגשם. אתה גיבור למה שם, אתה רב לא שיעה, משיבור מוריד הגשם. יכול להיות שיעבור שם אחד מהכרטיסנים, יגיד קוקוריקו. אין לי לא בלוקוס ולא לוקוס, אין לי שום דבר. אז עם מי הוא מדבר? ככה, לכל אחד יש איזה אנטנה מאיזה אוזן, יש פאות מסולצלות היום. כולם הולכים פאות מסולצלות. אין לי לא לוקוס ולא בלוקוס. מי אתה מדבר? אתה עושה קוקו, אני אמשיך הלאה, מה קרה? התחלתי להגיד, אתם עושים לכם שימת רב שיעה משיבורכם את הגשם, אתם עושים לכם שיעה משיבורכם את הגשם, אתם עושים לכם שיעה משיבורכם את הגשם, ועשיתי ככה עם האצבעות, כמו השם הוא אלוקים שבע פעמים, כל פעם. הגעתי לעשר, רשמתי עשר, בראבו. ככה אמרתי, כיצר הגעתי לזה 58 או 60, הגיע כבר, אני לא יודע, נתניה או משהו כזה, אמרתי, אני אשים את הראש ל-2-3 דקות, לנוח מעתה גיבור לעולם השם, תן לי קצת לנוח. כיצר, שמתי את הראש, התעוררתי, הוא מודיע, שתי דקות נכנסים לרציף בחיפה. ירדתי מהרכבת, לא גיבור לעולם השם, לא מחיי מתים, הכל נגמר, רק מחיי מתים וגיבור, אבל
אין, לא אמרתי 90 פעם. אבל שירדתי, אמרתי, ריבון עד כול אלמה, אני ב-55 נרדמתי. הוא 400 פעם של רב פרידה ו-4,000 פעם של רבי לזר הגדול. איך הם לא נרדמו? אני 55 פעם נרדמתי. איך הם לא נרדמו? שומעים עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, לא תופסים חרוב באמצע. שתי הלכות, שבוע שלם, שתי הלכות. מצווה להניח של ראש, מצווה להניח של יד. מצווה להניח של ראש, מצווה להניח של יד. מצווה להניח של ראש, מצווה להניח של יד. להניח של ראש, להניח של יד. בבקשה, תחזור על זה שבוע. גאה קרוב לפה. רבותיי, איך אפשר? איך אפשר? איך אפשר לחזור שתי הלכות בשבוע? איך אפשר? חוזר אחרי שבוע כשהוא מעיל, הוא לא אכל כל השבוע, לא אכל כלום. מהמדרש כתוב שחברים שלו הביאו לו צלחות לחדר, אמרו לו, בוא תאכל משהו, פריגו, שום דבר. תפילין של יוד, תפילין של רד, תפילין של ראש, תפילין של יד, תפילין של ראש, תפילין של יד, הולך, חזור, הולך, הלוך, חזור. הוא בא ביום ראשון למבחן, אומר לו, נו, תפילין של ראש, תפילין של יד. בראבו, שתי הלכות, יש, יש, ברוך השם, שתי הלכות. פיין, עוד שתי הלכות. ככה, ברוך השם. כמה שנים זה לקח? לא ידוע. אף אחד לא יודע כמה זה לקח. כמה שלקח, לקח. חלפו שנים. יום אחד נערך סעודה לכבודה של תורה בישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. מישהו גמר את השעה שם, עשו סעודה. באותו יום הגיע אבא שלו, הורקנוס, בא לישיבה כדי להדיר את הבן שלו מהנכסים. הגיע לישיבה. הוא בא לישיבה עם כרכרה, כל התלמידים מסתכלים בחוץ, וואה, כרכרה, איזה יופי, הגיע יגואר. כל התלמידים בחוץ מסתכלים, מה קרה? אבא של רבי אליעזר הגיע, הורקנוס, העשיר הגדול. נקשו רבי יוחנן בן זכאי, לא רואה, ואומר, אבא של רבי אליעזר הגיע, וואו, איזה כרכרה, 18, משהו חדש, BMW, GLD, W, משהו רציני. פיין. תקראו לו, אומר, תעשו לו מקום, ישב שם כלב סבוע, כל הגדולים ישבו שם, תעשו לו מקום. ניגש רבי יוחנן בן זכאי לרבי אליעזר בן הורקנוס, אומר, אני מבקש ממך, תן דרשה. תן דרשה, גמרא של תורה. רבי אומר, אני אתן דרשה? אני יכול לדבר שאתה פה בבית מדרש? אני יכול לדבר? אני אומר, הרבי שלי פה, אני אתן. אומר, אני יוצא החוצה. אני יוצא החוצה, דבר מה שאתה רוצה. יצא החוצה, אומר המדרש, והתחיל רבי אליעזר לדבר. התחיל רבי אליעזר לדבר, אומר המדרש, והיו פניו מאירות, כמו הפנים של מוישה רבינו. כך אומר המדרש. היו הפנים שלו מאירות, בוא נקרא את הדברים. היה רבי אליעזר יושב ודורש, ופניו מאירות כאור החמה, וקרנותיו יוצאות כקרנותיו של משה, ואין אדם יודע אם יום אם לילה. נותן דרשה, מה היה הדרשה? יש בפרקה, במדרש רבי, יש את הדרשה שלו. נתן את הדרשה, קם רבי יוחנן, נכנס לבית מדרש, ניגש אליו, נותן לו נשיקה. אשריכם, אברום, יצחק וינקב, שיצא זה מחלציכם. אבות הקדושים, תראו, תראו מה יצא, תראו מה יצא. קם הורקנוס על הרגליים שלו. אומר, מה? זה בן שלי? מה הכנסת פה את אברהם, יצחק ויעקב? היית אומר, אשריך הורקנוס, תראה איזה ילד בומבוניירה. מה הבאת אברהם, יצחק? אני פה! מה, הוא גר צדק? עולה חדש מרוסיה? אני בן שלו, תגיד, אבא שלו הורקנוס, אשריך. פתאום הוא רואה את אבא שלו שם, אומר, מה אבא, אתה פה? לא ידעתי. התיישב. קיצור, כל ההמשך של המדרש מספר, לא נוגע אלינו. מי שירצה, פרקי דרב לזר, פרק א' ב'. רבותיי, דברים נפלאים. אומר הספר בית ישראל, דבר נפלא. ראית את הסיפור? רבי אליעזר בן הורקנוס הוא האבא של כל המיואשים. כל המיואשים בתבל, הוא יכול להיות האבא שלהם. מה אומר בן אדם? כבר השלב, תראה, אני רוצה ללמוד גמרא, לא הולך, לא הולך. לא הולך, מנסה לגמור. רוצה ללמוד יבומס. מה יבומס? צרתה, צרה, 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 חסר לי צרות. חסר לי צרות אישיות, מה, איך אני כצרות? אני יכול להיכנס לצרות. זה בשבילי. לא, לא, לא קולט מי נגד מי. מסכת קינים, 18 יונים, אתה לא יודע מי אף, מי לא אף. זה בשבילי, בחייך, מה? מה אתה רוצה בזה? תן לי כועסו חכמנו, זה גם גמרא. כועסו חכמנו עם נקודות, עם ציורים. נפלא. זה לא גמרא? גמרא. אומר רבנו הקדוש, במשנה הראשונה בש"ס, אתה יודע את מי אני מכניס? ממתי קוראים את שמה בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. למה רבי אליעזר, אם אתה מתחיל ללמוד משנה, אתה מתחיל ללמוד גמרא, תגיד קשה לי? אני לא יכול?
אומרים, רב אלה, אל תגיד לא יכול. אתה מכיר את רבי לזר? דברי רבי לזר. אתה מכיר אותו, את רבי לזר? הוא גם לא יכל. הוא לא יכל, מה הוא עשה? הלך, חזר שתי הלכות, ועוד שתי הלכות, ועוד שתי הלכות, ועוד שתי הלכות, ועוד שתי הלכות, עד שהוא נהיה מה? משנה באבות פרק ב', 5 תלמידים היו לרבן יוחנן בן זכאי, הוא היה מונה שפחם. רבי לזר בן אורקנוס בור סוד, שאינו מאבד טיפה. מקודם כל טיפה שהכנסת, יצא מהצד השני, אפילו לא היה חייב בתרומות ומעשרות, לא ראה פני הבית. צ'וק, יצא החוצה. עכשיו דחפת בור סוד שאינו מאבד טיפה, הכל נשאר, הכל, הכל בפנים. דברי רבי לזר, אתה מתחיל ללמוד תדמון בבלי. תגיד, אל תגיד קשה לי, אל תגיד אני לא יכול. אל תוציא משפט, דברי רבי לזר, תזכור מי זה רבי לזר הזה. אתה זוכר מההתחלה שלו? בגיל 28 לא ידע להגיד ברכת המזון. אתה ברכת המזון יודע? אתה יודע אשר יצר. אתה יודע עמידה. אתה יודע. אז מה אתה מתלונן? הוא לא ידע בגיל 28, אתה יודע, לא בגיל 28. בגיל 8 אתה כבר יודע הכל בעל פה. אז מה אתה מתלונן? אתה תגיד אני לא יכול? אתה תגיד אני לא יכול? אמר רבינו הקדוש דברי רבי לזר. אומר הספר בית ישראל, דע לך, שאדם בא לחזור בתשובה, הוא אומר אני לא יכול, לא יכול, אני מתבייש, איך אני אחזור בתשובה? כשמדובר בחילוני, צריך לחזור בחזרה בתשובה, פתאום מגיע הכיפה גדולה, הציציות בחוץ, חזר מסמינר של ערכים, חוזר ברוך השם, יש לו כיפה, הוריד את העגילים שהיה לו באוזניים, פתאום הוא נכנס לתוך המשרד שלו, משרד גדול של עורך דינים, הוא נכנס ברוך השם כיפה גדולה, ציציות בחוץ, ברוך השם, הוריד את הקוקו, נשאר פשוט נורמטיבי, נכנס, כולם מסתכלים, אומרים, מה קרה? אבא נפטר? קרה אסון? לא אומר, לא קרה אסון, החלטתי שזו הדרך. הכל בסדר, מה קרה לך? אתה קוקו? מה קרה לך? מה אתה נורמלי? אתה רוצה להבריח את כל הלקוחות מהמשרד? מה קרה לך? מה? חוזר הביתה, דיירים בבניין, המקום ינחם אתכם שלא תדעו מצער. אומר הספר בית ישראל, אתה יודע למה הטור פתח תנא בפרקי דרבי אליעזר? כי זה הלכות הימים הנוראים. בהלכות הימים הנוראים אומר לנו הפרק, אומר הטור, תניא בפרקי דרבי אליעזר, אני רוצה להגיד לך, אתה רוצה לחזור בתשובה, אל תתבייש. גם רבי אליעזר בן הורקנוס לא התבייש. בגיל 28 להתחיל הכל מחדש בתור סתום. בסוף נהיה בורסות שאינו מאבד טיפה. בעטור בתחילת הסימן שלו בהלכות ראש השנה ואומר, תניא בפרקי דרבי אליעזר, בשום מקום הוא לא מצטט מקום. למה מקום? דע לך, אתה יודע למה אני כותב מקום. כדי לומר לאותם אנשים שבאים ומתייאשים, מה אני אחזור בתשובה? אם אני אמות, אני מוכן לחזור בתשובה. אם אקפוץ את תוך האש, למה אקפוץ את תוך האש? ראית רבי אליעזר בן הורקנוס, ראית מה הוא עשה? ראית מה עשה? ברוך השם, תראה איפה הוא הגיע. בגיל 28. אז מה, הוא התבייש? למד, ניסה, והגיע לרבי אליעזר הגדול. זה הדברים שכותב הספר בית ישראל, מופיע בספר ומקרבן לתורה. רבותיי, אני רוצה ללמוד מזה מושג אחד. דבר אחד כתוב כאן, עד כאן בית ישראל מובא, הבאתי אותו ככתבו וכלשונו כמעט. אני רוצה רק ללמוד נקודה אחת. בספר של הרב וייכטפוגל, המשגיח של ישיבת ליקווד, בפרשס חוקס, הוא שואל דבר מאוד יפה. בפרשס חוקס כתוב, שבשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה, לא כתוב לקבל את התורה, בשעה שעלה משה למרום, הוא עלה בסך הכל 3 פעמים, אז אני לא יודע להגיד לכם אם זה בפעם הראשונה, או בפעם השנייה שהיה בכעס, או בפעם השלישית שהיה ברצון. מצא את הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בדיני פרה אדומה. הקדוש ברוך הוא לומד. מה הוא אומר? אליעזר בני אומר, עגלה בת שנתה, פרה בת 2. אליעזר, רבי אליעזר בן הורקנוס, אומר, עגלה ערופה בת שנה, פרשת שבוע הבא. עגלה בת שנתה, פרה אדומה בת שנתיים. חכומים אומרים, אומר משה רבנו, אומר, רבונו של עולם, אני לא מבין, עליונים ותחתונים שלך, העולם שלך, התורה עדיין לא ניתנה,
תורה בעל פה עדיין לא נאמרה. ואתה מצטט ממרה בשם רבי לזר? מה אתה מצטט? הוא עוד לא נולד בכלל. אורקינוס לא נולד, הסבא של אורקינוס עוד לא נולד, הסבא של הסבא של אורקינוס עוד לא נולד, אתה כבר אומר מה אומר רבי לזר בן אורקינוס? מה אתה מצטט? העולם שלך, תגיד, אני אומר, רגלה בשנתה, פרה בשתיים, מה אתה מצטט לי? משנה מסכת פרה, משנה ראשונה. מה אתה מצטט? והקדוש ברוך הוא מסתכל על משה רבנו ואומר לו, מוישה, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי ורבי לזר בן אורקינוס, ועתיד לדרוש, אגלו בשנוסו פורו בשתיים, זה המשנה שאני מצטט. קדוש ברוך הוא לא עונה לו. שאל לך שאלה, מה ענית? חזר אותו דבר. אליעזר בני אומר, רגלו בשלוש ופורו בשתיים. אמר לו משה, אני רואה שאתה מאוד מחבב את רבי אליעזר. יש לי בקשה. היא רצון שיהיה זה מחלצי. תן לי אותו נכד שלי. בקשה, הבקשה אושרה. על המקום, הקדוש ברוך הוא חותם. הבקשה אושרה. שנאמר, משה רבינו מגיע פרשת יתרו, מה פרשת יתרו כתוב, הוא מגיע עם שתי הבנים שלו, אשר שם האחד גרשום, ושם האחד אליעזר. שואל המדרש, היה לו לומר, שם האחד גרשום, ושם השני אליעזר, מה אתה אומר שם האחד? ועוד פעם האחד. הוא האחד, נאמבר וואן, מספר אחד. מי המספר אחד? רבי אליעזר. רבי אליעזר הגדול, זה נאמבר וואן. אליעזר שאתה רואה במצרים, זה אליעזר. אבל שם האחד, האחד, את הכבש האחד, האחד המיוחד שבחבורה, מי זה? רבי אליעזר בן הורקנוס. משה רבינו חשוב לו שהוא יהיה נכד שלו. שנה אחת דיברנו מה חשוב לו שיטת המלבים, לא ניכנס כרגע. רבותיי, זה דברי המדרש. שואל הרב וייטפוגל, אחרי שהוא מביא את המדרש הזה שם בפרשה סחוקס, מביא את המדרש ושואל שאלה יפהפיה. זה כבר לא כתוב במקרבן לתורה. אומר, אני לא מבין. מה עשה אליהו הנביא? מה הוא עשה? הולך אליהו הנביא, פוגש בחור בן 28 בוכה, שואל אותו, למה אתה בוכה? אומר, אני רוצה ללמוד תורה. הוא אומר, ללמוד תורה? לך ישר לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. תגיד, הוא אומר, זה דרך? זה דרך? אתה בוגש בחור, בן 28, אתה שואל אותו, מה אתה? הוא לא יודע, הוא רוצה ללמוד. אליהו הנביא ידע שהוא לא יודע שום דבר. אתה לא יודע שום דבר, אומר, או, לך לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, שמה, שמה, שמה. רבותיי, אתם יכולים לתאר לעצמכם דבר כזה? אחד מגיע רחוב ז'בוטינסקי פינת רבי עקיבא בני ברק. מגיע עם גיטרה, 12 עגילים בכל אוזן, כנגד 12 שבטי קר. מגיע, פוגש אותך עם זקן, סליחה אדוני, סליחה, יש פה איזה ישיבה לבעלי תשובה, משהו, ישיבה בעלי תשובה? אומר, למה, מה קרה? אומר, אני רוצה לחזור בתשובה. אתה יודע משהו? משהו ביהדות, אתה יודע? אומר, אני יודע, נגן, ישמחו השמיים. יש לו גיטרה, הוא יודע. אתה יודע משהו? שום דבר, אני בא מקיבוץ, לא יודע שום דבר. שום דבר, לא יודע, לא כיפור, לא יודע שום דבר. אה, אתה לא יודע שום דבר? פוניביץ'. רבי עקיבא, רבד, שם אתה עולה, פוניביץ', תכנס למשרד, תגיד, תקבלו אותך. מה אתה שולח אותו לשם? מה אתה שולח אותו לשם? שלח אותו לישיבה לבעלי תשובה, במקום לפונביץ, שלח אותו לישיבה של הרב דניאל זר. מה אתה שולח אותו? מה הוא יעשה שם? אתה שולח אותו לפונביץ? תשלח אותו מקומות ששם מחנכים בעלי תשובה, שם יודעים לעשות בני אדם, תראו איזה ישיבה של פאר יש לרב זר. שלח אותו לשם? נו, לפונביץ הוא שולח אותו. כך שואל הרב אייסטפוגל. מה הוא עשה כאן? לוקח בחור שלא יודע כלום, ושולח אותו למקום הכי טוב בעולם. רבי יוחנן בן זכאי, נשיא ישראל. כותב הרב וייכטפוגל תשובה, אליהו נביא, יש כאן גילוי אליהו, יש כאן גילוי מאליהו נביא. אתה יודע, גילוי מאליהו נביא, ראית פעם בגילוי אליהו נביא? גילוי אליהו הנובי. כמה אנשים אתם מכירים שהיה להם גילוי עין היוון? דבר אלה שבאמת היה להם גילוי, יש הרבה שאומרים שהיה להם. דבר אלה שבאמת היה להם. נו, מתי אליהו נביא? אליהו נביא גילה לנו כאן סוד. מתי ראיתם פעם בחור בן 28 בוכה? מתי פגשתם פעם אחרונה בחור בן 28 בוכה? פגשתם פעם דבר כזה? באמצע היום! לא בלילה מתחת לשמיכה. באמצע היום עומד בחור, יושב בוכה. אתה ניגש שם, תגיד לי, סליחה, מה קרה? לא מרגיש טוב? לחצים בחזה? מה קרה? אתה לא יכול לזוז? הבאת אירוע חמוכי? מה קיבלת? אירוע לבבי, הכל הולך היום עם אירועים. אירוע לבבי, הכל עם אירועים, זה אולם אירועים נהיה בן אדם. מה קרה לך? מה קרה?
אני רוצה ללמוד תורה. בגיל 28 ללמוד תורה. מה קרה לזה? 28, אז זה אתה בוכה? בדרך כלל, הבחור בן 28 בוכה, גירשו אותו מהבית, אשתו ברחה עם הילדים, לקחו לו מס הכנסה, לקח לו את הבית, הוצאה לפועל, לקח את הבית, אז הוא הלך ליער לבכות, או שהוא בהתבודדות מרבי נחמן. מה אתה בוכה? על מה אתה בוכה? ומה קרה לך? אני רוצה ללמוד תורה. אומר, אתה רוצה ללמוד תורה? לך ישר לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, למה? אמר אליהו הנביא, אם אתה רואה בחור בן 28 שנה, בוכה כי הוא רוצה ללמוד תורה, הוא יהיה תנא בישראל. הוא יהיה רבי אליעזר בן הורקנוס. הוא מבור שאחד שלא קולט כלום, יהפוך לבור סוד שאינו מהפה טיפה. זה הסוד שגילה לנו אליהו הנביא. על המושג המושאל הזה, של הספר בית ישראל שמביאו מקרבן לתורה, אני רוצה להגיע לעבודת התשובה. רבותיי, עבודת התשובה היא עבודה קלה, אומר לנו הגאון מווילנה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום, היום תשכח ממה שהיה בעבר, תתחיל דף חדש, היום כתינוק שנולד. אבל בן אדם אומר, רגע, אלמונו של עולם, הבטחתי לך כבר 20 פעם, 20 פעם הבטחתי לך שאני חוזר, 20 פעם. כל יום כיפור הבטחתי לך, כך הבטחתי בתשעין דלת, כך תשעין עיני, כך תשעין עיני, אני לא רואה שאני חוזר, אני לא רואה. הבטחתי לך שאני לא אדבר לא שנורא, הבטחתי לך שאני לא אשתקל מערות אסורות, הבטחתי לך ש18 ייקח לפחות 10 דקות, הבטחתי לך שברכת המזון אני אגיד בכוונה, הבטחתי לך שאני לא יענה לטלפונים בברכת המזון, הבטחתי לך שאני אף אחד לא יעשה באמצע ברכת המזון, הבטחתי הכל. רק עבר החגים, הברכת המזון הראשונה, הרמתי טלפון, אמרתי לו, נו, הזון מפרנס לכל ימתים ולכל ימתים ולכל ימתים ולכל ימתים. מה הבטחתי לך רק לפני 10 ימים? לא מחזיק מעמד. נו, לא מחזיק מעמד. אז מה קורה? רבותיי, עצת היצר. עצת היצר הוא לייאש את האדם, להגיד לו חבל על הזמן, אל תשקיע בידי, אתה בן כל לא תצליח. אתה כבר 20 שנה מבטיח ולא מקיים, חבל על העבודה שלך. אומר מוישה רבינו, ראה אנוכי, תסתכל עליי. אם רבי לזר הוא אבי המיואשים, משה רבינו יכול להיות הסבא של המיואשים. רבותיי, חשבתם פעם בחיים שלכם על החיים של מוישה רבינו? חשבתם פעם על החיים שלו? משה רבינו נותן התורה. משה רבינו בגיל 3 חודשים שמו אותו בתוך היאור. ו3 חודשים לקחו אותו. איפה שמו אותו? כבר הוציא אותו מהיאור. איפה הוא נמצא? בבית של פרעה. אבל הוא זוכה לראות את אמא שלו. כל יום מביאים אותו להנקה. עד איזה גיל? עד כמה? שנתיים, 24 חודש. בגיל 24 חודש נגמר ההנקה, לקחו אותו לארמון של פרעה, אין יותר הורים, אין חברים, אין שום דבר. יושב בבית של פרעה, בית עבודה זרה, מכל חור יוצא לו שם איזה גצ'קה אחר, עושה לו כל... עבודה זרה. נו, שם הוא גודל, בבית הזה, בת יבת פרעה, גם היא גיורת, צריכה להחביא את זה מאבא שלה שלא התגיירה, יושבים 2 בתוך זה, זהו, משה רבינו. אין חברים, אין ישיבה, אין שבט קטני, שבט גדול, אין חדר, אין תלמוד תורה, שום דבר, אין חברים, שום דבר, שבט איבי. השבט שלומד בתוך מצרים היחידי, אחד מראשי השבטים, מוישה רבינו, הבן של נשיא ישראל, של עמרם, יושב שם בבודקה. בגיל 18 יוצא לראות בשלום אחר, גיל 20 יוצא לראות בשלום אחר, על המקום רואה איזה מצרי, אומר את שם השם, טק הוא איננו. הוא איננו, מיד מעמידים אותו לדין, עומד אצל הקוסטינר, הולכים להוריד לו את הראש, משה רבינו בורח. איפה הוא נמצא? מגיל 20 עד גיל 80, הוא לא במצרים, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בקוש, אחרי זה הוא מגיע למדיין, הוא מגיע למדיין, מכניס אותו יתרו לבור. כמה שנים הוא ישב בבור? 10 שנים. 10 שנים יושב בבור, איזה שבר, בומבוניירה. לוקח החתן שלו, מכניס אותו בבור, 10 שנים. 40 שנה מלך בקוש, קוש! מה יש לו שם חוץ מהודו? מה יש מהודו ועד קוש? מלך בקוש 40 שנה! לא יהודי, לא מניין, לא איסקוביס, לא בית נסת הגדול, לא סיכון מוישה, לא בסמי קדוש, שום דבר, אין כלום, כלום, אף אחד, לא אחד, להגיד לו, בוא תגיד תשמע, כלום! כלום, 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 שום דבר לא. מגיע לשם, רואה צאן, ברוך השם, בגיל 80, פתאום נגלה עליו הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מישהו מאיתנו היה מחזיק מעמד? מישהו מאיתנו היה מחזיק מעמד?
אתה היית מחזיק מעמד 60 שנה בלי לדבר עם מישהו בשפה שלך, יהודי, תראה איזה יהודי, תוכל להגיד לו, בוקר טוב, אברהם עלי, תחבק עם אברהם עלי. יש לך אחד, שום דבר. כולם מסביבו, מוסטפה ואבדלה ואבו אללה ואבו אללה. מי נמצא אצלו? מי נמצא? אתה 60 שנה לא עם האחים שלך, תתייאש. מוישה רבינו, אין ייאוש בעולם כלל, אין דבר כזה. מוישה רבינו, רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר בן הורקנוס שהיה אחד שכל הזמן סתום ובוכה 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 עד שנפתחו לו שערי אורה, מבקש מוישה רבינו יהי רצון שיהיה זה מחלציי. הלוואי, אומר, זה יהיה הילד שלי. אם הוא מחזיק מעמד בצורה כזאת, יהי רצון שיהיה זה מחלציי. כלפי מה הדברים אמורים? אדם מגיע לימים האלה, בא סיטרא אחרא, יצר אורי, אומר, חזור אותך, חזור! אתה כבר 40 שנה מנסה להשתנות, 40 שנה אני מכיר אותך. הבטחת ואתה לא עומד בזה, הבטחת, אתה לא עומד בזה, אתה לא עומד בזה, ולא הבטחת. בקיצור, כל החיים שלך אתה מבלבל את המוח. אל תתאמץ, אל תדפוק על החזה, הוא בן כל לא מבין מה אתה מדבר. אתה הרי לא מבין מה אתה מדבר. אתה לא יודע מה אמרת, אשמת או ויזעת, בשבילך זה אותו דבר. אשמת, ויזעת, אותו דבר, אתה בן כל לא יודע מה אתה אומר. אז מה אתה דופק? אל תדפוק, עזוב אותך מהדברים, הכל בסדר. תהיה ברילקס, עברת 60 שנה, יהיה 62, הכל... לא בלחץ, don't worry. זה עצת היצר, לייאש את בני אדם. אומר מוישה רבינו, ראה אנוכי, תסתכל עליי, ראה אנוכי. ראית פעם יהודי, 60 שנה בלי אף אחד? לא נשברתי. פוסק כתור, תניה בפרקי דרב לזר. תראה כמה חזק היה רבי לזר בן הורקנוס. דבר אחד נדרש מאיתנו, תראה שאתה רוצה. רבי לזר בן הורקנוס עשה מעשה. מה עשה? ישב על הרצפה ובכה. זה הוא עשה, אף אחד לא ייקח לו את זה. ישב ובכה! ישב על הרצפה ובכה, בא אליו אליהו הנביא, אומר לו, לך ישר לרבי יוחנן בן זכאי. רבותיי, פעם בכינו? פעם בכינו שביקשנו מהקדוש ברוך הוא, השיבנו השם אליך ונושובו? פעם אחת בכינו? אתה לא יכול, אתה קשה לך להתמודד עם היצר. בכית פעם בתפילה, בכית, הורדת הדמעות? קרה לך דבר כזה? הרב פינקוס בספר שלו כותב, משל נפלא. ובזה נסיים. כותב הרב פינקוס בספר שלו, היה רופא אחד, רופא צעיר, התחיל לעבוד בתור רופא במחלקה. השאיר אותו מחלקה של זקנים, גריאטריה, כולם זקנים, 36 מיטות, פעמיים חי, אבל כולם שם בסכנת מת. כל המחלקה, כל אחד מונשם, כל אחד צינורות מחורים אחרים. באף, באוזן, בפק, נופל מאחור, מקדים, הכל צינורות. כל רגע מצפצף אחד אחר. טוב, מפה, טטטט, רופא, הוא רד, אומר, איך אני יכול? הרופא שבא, רבי אומר, 36 חולים, פעמיים חי, כולם פה כמעט מת. איך אני יכול להסתדר פה במחלקה? אני לבד, רופא אחד, עם שתי אחיות, הכל פה מצפצף. אומר, אדוני, אני הסתדרתי מ-3 עד 11, אתה תסתדר מ-11 עד 7, תתראות, יש פה לחצן מצוקה. אם אתה תהיה בלחץ, אז תו, יצלצל המיון, ירוצו שניים למעלה. זהו. הוא אומר, מה לעשות? הפילו אותו, הפילו אותו. לילה ראשון בגרימטריה, מלט תהיל. מכניסים אותו, לילה ראשונה, בתינוקייה, מעיני הישועה, בוח השם, כולם בריאים, 2-3 צהובים, אבל הכל בסדר. פה, 36 מיטות, הכל מצפצפים. הוא בלחץ, מה אני עושה? קיצר, מ-11, רץ מאחד לשני, לזה החליף צינור, לזה סגר, לזה החליף פה דקה פה, צי, קיצור, רץ ממיטה למיטה. עובר מיטה, לא נח רגע, מזיע, טק. עם האחר, רץ איתה מהגל... כל רגע מצפצף אחד, פה צפצור, רץ מקום... קיצר, מטפל באחד, טוב, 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 צפצף, אומר, מה, ישיר אותו פה עם החור פתוח, ימות לי פה. אומר, אני אגמור, אני רץ אליו. רץ לחדר ההוא, הקגה, ישר הכל. נגמר, אומר, שמה, ישראל, אומר איתו, וידוי, נגמר. בבוקר בא מנהל מחלקה, עושים סיור, מה קרה? אומר, אגיד לך, בקושי השתלטתי, אחד מסכן זה, גולדמן. נפטר הלילה, עד שטיפלתי במושקוביץ, נפטר לי גולדמן. אומר לו, למה לא טיפלת בגולדמן? הייתי באמצע טיפול בחונטה של זה, אם אני משאיר את זה פתוח, אני מת. מה אתה עוד? אומר, אדוני, זה רשלנות רפואית. מה, הלכתי לישון? רשלנות רפואית? תראה מה עשיתי. טיפלתי פה, תשאלת אחיות, אם אני רגע אחד שמתי, שתיתי כוס מים. מ-11 עד 5 לא שתיתי כוס מים. מה אתה מדבר, רשלנות רפואית? תעבור אותו למשפט.
עומד לפני השופט, אומר, אדוני, למה לא טיפלת בגולדמן? הוא אומר, מה טיפלתי? כי טיפלתי במושקוביץ, מה אתה שואל, לא טיפלתי בגולדמן? הייתי עוזב אותו, הוא היה מת, הייתי שואל, למה מושקוביץ מת? טיפלתי בו? אומר לה השופט, זה לא יעזור, זה רשנות רפואית. אומר, מה רשנות רפואית? מה עשיתי? מה עשיתי? אומר השופט, תשמע, אמרו לך, הרופא לפני שהוא הלך, אמר לך, יש לחצן מצוקה? אתה נמצא בלחץ, תן צפצוף, יבואו שתיים מהמיון. אמר לך או לא? אמר, כן, אמר. אז למה לא צפצפת? אומר, כי הייתי עסוק ביוסקוביץ' הזה, אז לא אכלתי, אז אומר, מה אתה יכול לעשות? אני לא שמתי, אומר, זה רשנות רפואית. היית צלצל על הצלצול הזה, הם לא באים, זה לא רשנות רפואית. אמרו לך, תן צלצול! מה אומר הקדוש ברוך הוא? היצר הרע ילמלא הקדוש ברוך הוא, עושרו אינו יכול לו, אני אומר לך, לא תסתדר! אבל יש לחצן מצוקה. תן לחיצה, לחיצה! תגיד שאתה במצוקה, אני מגיע מהמיון. אומר אספסמת, פרשת שבוע הבא עוד שבועיים, צעקה הנערה ואין מושיע לה. אם האישה נמצאת, איפה נמצאת? ביער! בא בן אדם תוקף אותה, צעקה הנערה ואין מושיע לה. מה זאת אומרת? הוא אומר, צעקה הנערה, היא רוצה ישוע, אבל אין מושיע לה, היה בשדה. תראה, אתה לא יכול, אין לך מי שיושיע אותך, תן צעקה, תגיד מושיע, אני לא יכול! אני לא יכול עם היצרה, תעזור לי! זה צריכה להיות הבקשה שלנו בתחילת חודש אלול. לא להיות כמו הטיפשים האלה שבאו לארוחה עם הקדוש, אמרו לו, אנחנו לא יכולים תשובה, לא יכולים תשובה. למה לא יכולים תשובה? אם נחזור בתשובה, לא נחזיק מעמד. מוכנים למות? מה למות? מה קרה לך? תן צלצול בלחצן מצוקה, תגיד רבונו שלם, תעזור לי. תעזור לי להתגבר על זה, תעזור לי, תן לי את הכוחות. השיבנו השם אליך ונשוב אחדי שמינו כקדם. נכנסים בסייעתא דשמיא לחודש הגדול בשנה, חודש אלול, 40 ימי רצון, היא רצון שהקדוש ברוך הוא ישיב אותנו בתשובה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.